התבקשתי לספר על מה זה יער מאכל ולהתייחס לרבדים השונים שלו, ואני אתחיל בקצת לספר על עצמי ואיך הגעתי לתחום הזה. אז לפני כמעט עשור, כשאני חיפשתי את דרכי בעולם, התמזל מזלי וגיליתי את עולם הפרמקלצ'ר. וישר הרגשתי שזה התחום שחיפשתי, שגישת הפרמקלצ'ר היא גישה שמבוססת על עקרונות ונותנת כלים לאיך אנחנו יכולים לחיות בצורה יותר בת קיימא, בצורה שהיא הרמונית עם הסביבה ולא בעל חשבון העולם שמקיים אותנו. וזאת גישה מאוד חדשנית ואופטימית. ואיפשהו במהלך הלימודים שלי בעולם הפרמקלצ'ר נתקלתי במושג שנקרא יער מאכל. ועוד לפני שהבנתי לעומק באמת מה זה אומר, זה פשוט היה נשמע לי דבר נכון, משהו שמחבר בין הטבע ליצרנות, לקיום שלנו כבני אדם, וביטוי מאוד מאוד יפה לגישת הקיימות והפרמקלצ'ר. באותם שנים שאני ככה הסתובבתי ולמדתי, המשק החקלאי של המשפחה שלי הלך והידרדר, ולפני 4.5 שנים עקב חוסר כדאיות כלכלית והפסדים כספיים, ההורים שלי החליטו לעקור את מטע הפרסקים שהיה לנו במשק, וכך זה היה נראה לפני 4.5 שנים. ובאותו זמן, סער, השותף שלי ואני החלטנו לעבור למושב קדרון ולהסב את המשק ליער מאכל ולמשק פרמקלצ'ר. ואז התחילה הרפתקה. אז התחיל באמת מסע מופלא שהיום אנחנו בעיצומו, רק בתחילתו. בעצם אפשר להגיד שיער בן 4.5 זה עוד ממש תינוק, כמו ילד בן 4.5 שעוד בקושי יודע לדבר. אבל עם כל זה, זה כבר היום נראה ככה. זה מרגיש לאט לאט לפעמים, אבל זה בעצם מהר מאוד. ותוך כדי העשייה ותוך כדי ההתבוננות, אנחנו לומדים המון, אנחנו כל הזמן לומדים מכל פעולה, לראות איך העונות משתנות ואיך הצמחים גדלים, וזה באמת זכות גדולה בשבילי להיות חלק מהפרויקט המדהים הזה, שהוא ממש גן עדן בהתהוות. אז בואו נבין מה זה יער מאכל. בשביל להבין מה זה יער מאכל, אני רוצה שנתעכב רגע על מה זה אומר המילה יער. וכשאנחנו מדברים על יער, אנחנו לא... הכוונה היא לא לאיזשהו אוסף מקרי של צמחים ועצים וחיות, אלא זה גוף אחד, זאת מערכת אחת שהיא יציבה, שהיא בת קיימה, שהיא פוריה, היא מקיימת עשרות סוגים של יצורים, והיא מורכבת מאיברים שונים, כמו הגוף שלנו. ולכל איבר בגוף הזה יש חשיבות ויש תפקיד, והוא מקיים מערכות יחסים עם איברים אחרים בגוף, בעצם רשת של מערכות יחסים. אי אפשר להפריד את האיברים השונים של היער, של הגוף הזה, אחד מהשני, כי הם נתמכים אחד בשני, הם תלויים אחד בשני. אנחנו צריכים להסתכל על זה בצורה מערכתית, לא על כל איבר בנפרד. אז בשביל... עכשיו, היערות ומערכות אקולוגיות בוגרות, זה יכול להיות גם יער, סוואנה, ג'ונגל, חורש, כל המערכות האקולוגיות הבוגרות התפתחו במשך עשרות שנות אבולוציה, והן עובדות. ואנחנו רוצים ללמוד איך המערכות האלה עובדות ולחקות אותן במערכות שאנחנו מעצבים ויוצרים, אם זה למטרה של מזון או לכל מטרה אחרת. כי לטבע יש את החוכמה הזאת שהתפתחה. אנחנו נעבור על חלק מהדפוסים האלה בשביל להבין לעומק מה זה אומר. הדפוס הראשון שאנחנו נדבר עליו זה דפוס שנקרא סוקצסיה.
מילה קצת קשה, עוד אין לה ממש תרגום הולם בעברית. אבל מה שאומר הדפוס הזה שהמערכת האקולוגית יש לה שלבי התפתחות שהיא מתהווה מחברת החלוץ לחברת השיא. בעצם אם אנחנו ניקח יער או כל מערכת בוגרת ונשמיד אותה באיזשהו אופן, נקרות אותה, נשרוף אותה, ואנחנו נלך ונחזור אחרי כמה עשרות או כמה מאות שנים, אנחנו נראה שהמערכת האקולוגית ריפאה את עצמה, שיקמה את עצמה. ולתהליך הזה יש שלבים ויש לו היגיון פנימי, ואנחנו יכולים להסתכל על התהליך הזה וללמוד ממנו ולעבוד איתו, לחכות אותו בתוך יערות מאכל. אז כן, ביערות מאכל אנחנו נעשה שימוש בחברת חלוץ, באותם צמחים שהם מאוד חזקים, הם עמידים בפני תנאים קשים של שמש חזקה ואדמה חשופה וענייה מחומרי הזנה, אדמה שלא מחלחלת מים כמו שצריך. אז כל הצמחים החלוצים החזקים האלה, הם מכינים את הקרקע עבור השלב הבא של הצמחים המפונקים יותר, שצריכים את הנישות שלהם, צריכים פעילות מיקרוביאלית יותר בריאה בקרקע. אז זה התהליך שנקרא סוקצסיה. והוא לא, אמנם הוא לא איזה תהליך לינארי מאוד סדור, אבל זה כן דפוס שאנחנו יכולים ללמוד לעבוד אותו במערכות שלנו. הדפוסים הבאים שאני הולכת לדבר עליהם, אפשר לראות אותם פה בתמונה. זה מתוך איזו תמונה שצולמה אצלנו. אז בהתחלה כשאנחנו מסתכלים על זה, זה נראה קצת בלגן, מלא מלא צמחים כזה בירוק. אבל אם אנחנו נתבונן בעין יותר חוקרת, אנחנו נוכל לראות שמתקיימים פה מספר דפוסים שקיימים ביערות מאכל וביערות בכלל. אז הדפוס הראשון שאנחנו נראה זה נושא של שכבתיות. בכל יער, בכל חורש, יש כמה שכבות של צמחייה. אף פעם לא יהיה לנו רק עצים או רק שיחים או רק עסבוניים. יהיה לנו כמה שכבות של צמחייה ויש בזה הרבה היגיון. זה נותן יציבות למערכת וזה מנצל יותר טוב את המרחב. אז פה בתמונה הזאת אפשר לראות גם עצים קטנים כמו השסק, גם עצים גדולים כמו התות וינבוט העץ. אנחנו נראה שיחים כמו המלוח והסבוניים וחד שנתיים שמתחדשים כמו שנה, כמו ארטישוק שנמצא שם למטה. אז בתוך תא שקטח קטן אנחנו נראה הרבה שכבות של צמחייה. עוד דפוס שאנחנו יכולים לראות כאן בתמונה זה שלכל מרכיב במערכת יש תפקיד אחר. לא כולם יש להם את אותו תפקיד, כמו בגוף שלנו יש את הלב, יש את הריאות, ולכל אחד מהם יש תפקיד אחר. אז יש צמחים שהתפקיד שלהם זה להניב פירות, לנו או ליצורים אחרים. יש צמחים שהתפקיד שלהם זה לעשות כיסוי קרקע, להגן על הקרקע. יש צמחים שהתפקיד שלהם זה לקשור חנקן, לקחת חנקן מהאטמוספירה ולקבע אותו בקרקע ובכך להשאיר את הקרקע בחנקן, שזה חומר הזנה מאוד חשוב. יש צמחים כמו מרווה או לבנדר שהתפקיד שלהם זה למשוך מאביקים לדבורים, לצוף, לתת צוף לדבורים ולהרחיק מזיקים, והם גם צמחי מרפא. ויש צמחים שהתפקיד שלהם זה לעבוד בית גידול קיפודים או חיות קטנות אחרות שצריכות הגנה ומסתור. אז ככה אנחנו רואים שלכל איבר בגוף יש תפקיד, וכולם חשובים. אז זה רק חלק מהדברים שמאפיינים יער מאכל. עכשיו השאלה שלנו, אוקיי, זה רעיון מאוד מאוד יפה, אבל למה כדאי לנו לעשות את זה? שכחתי דבר אחד, זה שבאמת ביער מאכל, ההתייחסות לאדמה היא מיוחדת. שלא כמו במערכות קונבנציונליות, אנחנו לא חורשים והופכים את האדמה ומפרים אותה, אלא אנחנו נותנים לה לבנות את עצמה, כמו שקורה בטבע, שכבה אחר שכבה של חומר אורגני שהולך ומצטבר, ומעודד פעילות מיקרוביאלית בקרקע, כך
אנחנו בונים את הקרקע ואת הפוריות שלה כלפי מעלה. אז בואו נחזור ללמה כדאי לנו לעשות את זה. אז כולנו, לא נראה לי שאני צריכה להרחיב על כל הבעיות האקולוגיות, הסביבתיות, שנובעות מאיך שהחקלאות הקונבנציונלית עובדת, אם זה בזיהום מריסוסים ודשנים, ועיבוד קרקע מסחף, וירידה במגוון מינים, ועוד הרבה בעיות. אנחנו, בתור אנושות שרק הולכת וגדלה, צריכים למצוא דרך חדשה לייצר לעצמנו את המזון, דרך שבה הצרכים שלנו לא באים על חשבון העולם, אלא משתלבים בתוכו. אנחנו רגילים לתפוס את העולם בצורה של נפרדות, שיש את הטבע, שהוא אי שם, באיזה שמורת טבע, ויש את השדות ואת המטעים ואת המקומות שאנחנו גרים בהם, ואולי סתם שטחים פתוחים מסביב לעיר. אבל הטבע הוא אי שם, הוא לא פה. וככל שיש יותר שטחים כאלה, יש פחות שאנחנו קוראים אותו טבע. אז ברעיון של יער מאכל אנחנו מספרים סיפור חדש. אנחנו מספרים סיפור שבו אין נפרדות בין הדברים, אלא הדברים יכולים להתקיים ביחד, על אותו תא שטח. וכן, בעזרת גישה חדשה שכזאת, אנחנו יכולים למצוא שהקיום שלנו בעולם מתקיים בהרמוניה. עם איתנו כל היצורים החיים. ליער מאכל יש תועלות נוספות שכדאי לנו לעשות את זה. ביערות מאכל נשמר ומשתקם מחזור המים בטבע. מים שיורדים בגשמים החזקים של החורף הישראלי יכולים לחלחל אל הקרקע ולהטעין את המי תהום. ביערות מאכל גם נמנע סחף קרקע, שהיום זה אחת הבעיות האקולוגיות החמורות ביותר, שפשוט אין מה שיתפוס את האדמה והיא הולכת ונסחפת, ורואים את זה לא רק בשטחים חקלאיים אלא בכל מיני שטחים. צוף לדבורים ולמאביקים אחרים שהולכים ונעלמים מן העולם. שמירה על מגוון מינים, כל אותם יצורים שבתי הגידול שלהם הולכים ונעלמים, אם זה צפרדעים ועופות דורסים וחרקים ויונקים, שיכולים לחיות ביער מאכל, הם לא מפריעים לנו, להפך, הם תורמים לנו. והנשוף הזה צולם אצלנו ביער לפני שנה. יער מאכל גם עוזר לנו לשמור על שטחים פתוחים ועל ריאות ירוקות, גם בתוך היישובים וגם מסביב ליישובים. ריאות ירוקות שיש היום הרבה שטחי בור מסביב לערים, שבמקרה הגרוע הם הופכים להיות אזורים לפסולת בניין, אבל הם יכולים להפוך להיות שטחים פוריים מאוד ומזינים. ויש את כל הנושא של ביטחון תזונתי. אנחנו נמצאים בעידן שבו מחירי המזון רק עולים משנה לשנה, ואין לדעת מה יהיה. והאוכל שגדל ביערות מאכל הוא מזון שגדל בצורה שהיא בת קיימה. זה מזון שדורש הרבה פחות תשומות אנרגטיות בשביל לגדול. ויערות מאכל יכולים לתת לנו ביטחון תזונתי נגיש לכולם, גם של מזונות שאנחנו רגילים לצרוך, אבל גם של מזונות חדשים ואלטרנטיביים למה שאנחנו רגילים לצרוך בסופר, כמו למשל קמח בלוטים, שהרבה אנשים לא יודעים שבכלל אפשר לאכול את זה, אבל זה קמח מאוד מאוד בריא ומזין. ויערות מאכל זה לא רק מאכל. יש ביער הרבה דברים שאנחנו יכולים להשתמש בהם, כמו צמחי מרפא, ועץ לבערה, עץ לבנייה, והפקת גז, ועוד טכנולוגיות אחרות. עכשיו, יער מאכל זה לא איזושהי פרקטיקה מאוד מסוימת של איך לגדל אוכל. זה יותר גישה שיש לה עקרונות שונים, ואפשר ליישם את העקרונות האלה בכל מיני צורות. אין צורה אחת שבה
צריך להיראות יער מאכל. יער מאכל יכול להיראות מאוד סבוך ופראי, ורק הבן אדם שמגדל אותו ידע איפה נמצא כל דבר. ויער מאכל יכול להיות גם מערכת עם חמישה או שישה מרכיבים שפועלים בצורה סינרגטית, והמערכת תהיה מיועדת לייצור תעשייתי של מזון או של תוצרים אחרים, וזה יכול להיות מובנה למפגש קהילתי ולחינוך. אז אפשר לקחת את העקרונות האלה וליישם אותם בהרבה מאוד צורות שונות. ולכן יער מאכל יכול להוות פתרון מצוין גם לאדמות חקלאיות. יש בארץ המון המון אדמות חקלאיות, הרבה מהן לא מעובדות או נטושות. יערות מאכל יכולים להוות פתרון מצוין לשטחים פתוחים ולגינות קהילתיות כמקום מפגש וחיבור של הקהילה עם האדמה ועם המזון שהיא מייצרת, וגם למוסדות חינוכיים ובתי ספר, והם ילדים ומבוגרים יכולים ללמוד על הטבע ועל איך האוכל שלנו גדל. יערות מאכל יכולים להוות פתרון מצוין גם לפארקים בתוך העיר ומחוץ לעיר. במקום דשא ודקלים יכולים להיות לנו מנגויים וענבים. וכמובן לגינות פרטיות, גם אם הן קטנות, גם אם הן גדולות, אנחנו יכולים לקחת את אותם עקרונות וליישם אותם אצלנו, ובשטחים אפילו מאוד קטנים להגיע לגינה שהיא מאוד מזינה ויציבה ואקולוגית. עכשיו, לא רק אנחנו זיהינו את הפוטנציאל של הדבר המופלא הזה, לא רק קומץ פרמקלצ'ריסטים נלהבים, אלא בשנים האחרונות, מאז שהתחלנו את הפרויקט הזה, גילינו התעניינו גופים גדולים וממשלתיים, גילו התעניינות בתחום הזה וזיהו את הפוטנציאל הגדול שיש בו. וכיום יש שיתופי פעולה מאוד מאוד יפים, גם עם קק"ל, גם עם משרד החקלאות, שרוצה לחקור את הנושא הזה לעומק, גם עם הפקולטה לחקלאות, שהשנה היה לראשונה קורס יערות מאכל וגינות וחקלאות עירונית, תודה. גם התחנה לחקר הסחף שנלהבת מהפתרון שזה נותן לבעיות נגר וסחף שיש בארץ, וכמובן מגמה ירוקה. וכל הדבר הזה באמת בחמש שנים האחרונות תפס תאוצה בצורה מרשימה ובצורה שאולי יותר גדולה ממה שיכולנו לחלום עליו. אני אספר קצת על מה קרה בחמש שנים האחרונות. זו תמונה שצולמה בקורס יערות מאכל הראשון שהיה אצלנו, שאיתי אהובן הדריך, ואחד הדברים המדהימים שנוצרו בקורס הזה, זה מעבר לידע הגדול שקיבלנו, זה שנוצרה קהילה, נוצרה תנועה של אנשים שנלהבת ליישם ולחקור את הרעיון הזה, והרבה מאוד מהאנשים האלה יושבים גם פה היום ופועלים בעולם בכיוון הזה. ובאמת עשרות פרויקטים נמצאים כיום בשלבי הקמה שונים, גם אם זה בשטחים ציבוריים וגם אם זה בשטחים פרטיים. פה יש תמונות מיער המאכל בבנימינה ובירושלים, ופה במעוז אביב ובפארק החורשות, וגם בהרבה שטחים פרטיים התחילו פרויקטים מאוד מאוד יפים. היו אצלנו קורסים מקצועיים להכשרת יערני, מתכנני ומקימי יערות מאכל, קורסים קצרים וארוכים שהכשירו כבר עשרות אנשים בתחום הזה. ופרויקט לטיפוח ושימור של מיני צמחים שונים שמתאימים ליערות מאכל ים תיכוניים. אנחנו גילינו כשהתחלנו לעשות את היער מאכל, שיש הרבה צמחים שאנחנו רוצים לשלב ביער, אבל מאוד קשה למצוא אותם במשתלות הרגילות.
ואנחנו צריכים ללכת לטבע ולכל מיני בוסתנים וחצרות של אנשים בשביל לאסוף את הצמחים האלה שמתאימים ליער מאכל ים תיכוני. התחלנו גם ליצור מאגר מידע אינטרנטי שפתוח ונגיש לכולם על צמחים. גם גילינו שהמידע הזה מפוזר בין ספרים חקלאיים לספרים גנניים לאתרי אינטרנט, ומאוד קשה למצוא את המידע הזה כשאני באה לתכנן יער מאכל. אז החלטנו להקים מאגר מידע שהיום גם הפורום ליערות מאכל הולך ומשפר אותו והופך אותו לממשק הרבה יותר נוח לשימוש. וכמובן, אחד הדברים המרגשים שקרו זה שקם הפורום ליערות מאכל, שבשנה וחצי האחרונות עושה עבודה מדהימה לקדם את הנושא הזה ברבדים שונים. אז באמת, כל כך הרבה דברים קרו, ומעבר לרמה האישית של מה קרה אצלי בשטח, ולראות מה קורה בארץ בהקשר הזה, אני מאוד מאוד אופטימית לגבי מה הולך לקרות פה בשנים הקרובות. ותודה רבה לכם, ושיהיה כנס נהדר.